אנחנו מתארחים על בימת הצילומים של סרטה החדש של יהודית ברבש, לאכול את הזית. זהו סיפור על קבוצת צעירים בתיכון שעושים חיים, עושים אהבה. רציתי להגיד לך משהו שלא אמרתי אף פעם לאף אחד בעבר. תגיד, תום, תגיד. את שווה פיצוץ. גם אתה, תום, גם אתה. מתלבטים. דניאל, אני נורא מתלבטת. גם אני. ועושים מוזיקה. מבטינו נפגשו בשיעור, הכל היה כל כך ברור, אהבה ממבט ראשון. לילות לא יכולתי לישון, אבל אתה הלכת, אתה שכחת, ומה אני רציתי בכלל? רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית. סרט בלי עלילה, בלי תקציב, בלי שחקנים, בלי צלם, בלי מצלמה, בלי פילים. מה שאנחנו עשינו, זה פשוט, אנחנו אפילו, אין לנו חומר גלם, מה שאנחנו עושים, מצלמים הכל במצלמת פוקט, ואחרי זה אנחנו מריצים הכל, אתה רואה? ככה. ואז זה מהר יותר. הם מקבלים את התמונה, פשוט ילדים אוהבים הכל, אוכלים הכל, פנטסטי פשוט. רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית, וללכת הבית. זה לא מה שזה נשמע, כולם שואלים אותי את השאלה הזאת, זה לא גס, זה מאוד פשוט, זה לא למכנה המשותף הנמוך ביותר. מה זה? לאכול לך את הזית. זה אמירה פשוטה של נערה, שמה שהיא רוצה זה לאכול לך את הזית. זה מאוד פשוט, זה מאוד תמים. אם אתה אוכל 7 זיתים ביום, זה כמו ביצה אחת. אני אדגים, פשוט רוצה לאכול את הזית. יום ולילה אותך מחפשת, בכל מקום אני מפספסת, אומרים לי לא באת בזמן. הרגע הוא יצא מכאן, אני אותך אמצא ואין לך מוצא, כי מה אני בכלל רוצה? רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית. הרבה אהבה, הרבה אהבה לצוות, לשחקנים בינם ובין עצמם, הרבה קצב וים, ים וחופש, חופש וים, חול ומים, מים וחול, מוזיקה ושלום, שלום ומוזיקה, אחווה וביטחון, ביטחון ואחווה, מדוזות, אהבה, שלום, I love you, action. רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית, רציתי רק לאכול לך את הזית, וללכת הבית. יש לך זית גדול? תביא 7.